בניי, תגידו לי, ראיתם פעם שהשמש שינתה ממידתה? ראיתם פעם שהשמש עשתה איזה שינוי? זרחה ממערב למזרח. היה פעם כזה דבר? לא. ראיתם פעם שהשמש מאחרת להגיע? היא כותבת תכף ושוב, אני כבר אגיע, אני בסידורים? גם לא. ראיתם פעם איזה שינוי בירח, בכוכבים, בהילוך כדור הארץ, תולה ארץ על בלימה, הכל עומד באוויר ומסתובב, והכל מדויק, כל מערכת הכוכבים מדויק עד להפליא. הכל פלא, הכל החמצן באוויר, שום דבר לא השתנה. אומר רשי, ומה הללו? מי זה הללו? שמש, ירח, כוכבים? מה אנחנו אומרים ברכת הלבנה? מי שכבר אמר ומי שיגיד? אנחנו אומרים שם רבותיי, אשר במאמרו ברש החכים, עוברו אחפיו כל זבם. שימו לב למילים הבאות, חוק וזמן. נתן להם שלא ישנו את תפקידם. יש להם חוק קבוע. לא רק, אז מה הם ירקחו להם להגיד? מה עשני? כל יום אותו דבר. מה, כל יום הלך תפילין, כל יום ציצית, כל יום זה, כל יום קטע מזון. חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. כל יום אותו דבר. מה המשך? ססים ושמחים לעשות רצון קוניהם. לא רק שהם לא עושים את זה, הם עושים את זה בשמחה. פועל האמת שפעולתו האמת וללבנה מה שתתחדש. רבותיי, תקשיבו טוב. אומר רשי, ומה הללו? מי זה? השמש, הירח, הכוכבים. שלא נבראו, שלא מצווים. אין להם ציווי, אין להם שכר ועונש. ובכל זאת, הם אף פעם לא משנים מה שאני אמרתי. אתם עם ישראל שמצווים, שיש לכם שכר ועונש, איך אתם לא שומעים מה שאני אומר?